רבותיי היקרים, אנחנו ממשיכים פרקי אבות, פרק א', משנה ט'. אני אקריא את המשנה, לא לשכוח מי שיכול, להדליק איזה נר, לעילוי נשמת, ועל זה הדרך, וללמוד את המשנה הזאת, כן, ביחד, מי שיכול לפתוח משנה, למה לא? נקריא את המשנה, רבותיי. אנחנו במשנה ט'. שמעון בן שטח אומר, ומרבה לחקור את העדים, וזהיר בדבריך, שמא מתוכם ילמדו לשקר. אנחנו עכשיו, אמרנו, זה הזוג השלישי. מקודם אנחנו הזכרנו את יהודה בן טבעי, ועכשיו את שמעון בן שטח. שניהם היו מנהיגי הסנהדרין, רבותיי. ובכן, רבותיי, שמעון בן שטח, שאב בדין, פונה עכשיו בדבריו אל הדיינים, ומורה להם כיצד לנהוג עם העדים. הממרה הראשונה שהוא אומר, תראו במשנה, ומרבה לחקור את העדים, צריך להרבות בחקירות ודרישות ובפרטי המעשה, כדי לבחון האם העדים באמת מעידים עדות שקר או לא. טוב, ממשיכים. וזהיר בדבריך שמא מתוכם ילמדו לשקר. בוא ניתן דוגמה. בעלי שמחה תובעים את בעל העולם שהדגים לא היו טריים, והם רוצים מבעל העולם שלשלם את הנזק. אומר הדיין, טוב, עכשיו מה הוא אומר להם, לבעלי השמחה? רגע, רגע, האם מישהו צריך לקבל, היה צריך לקבל טיפול רפואי? האם היו מקרים של הקאות? שאלות כאלה לא טובות, רבותיי. השאלות האלה עלולות לגרום לבעלי השמחה או לעדים לשקר ולומר שכן היו הקאות, והם ילכו בכוונה לרופא וישלחו אנשים לרופא, אנשים שהם קרובים להם, כדי להגדיל את הנזק. לכן צריך לשאול בסתם, מה ההוכחה לכך שהדגים לא היו טריים? בואו תגידו לנו הוכחות. אם הם יגידו בעצמם, תראה, הלכנו לרופא, הקיינו כל הלילה, היה לנו הרבה בעיות. בסדר, אבל אל תיתן, תיזהר בדבריך, שמא מתוכם ימדו לשקר. אל תיתן להם רעיונות להגדיל את הנזק. אני רוצה לתת לכם סיפור. היה איזה מעשה, זה על, אנחנו מדברים עכשיו סיפור על הווה מרבה לחקור את העדים. היה מעשה בזמן הגאון המרשדם, זה רבי שמואל די מודינה, מי שמכיר, היה תמיד חכם עצום, קודש קודשים. היה איזה נערה שקיבלה קידושים משני בני אדם, אחד אחרי השני. אבל לא ידעו מי, לא התברר מי היה המקדש הראשון. מה עשה אחד מהם, אחד מהחתנים? הלך ושכר שני עדי שקר, שיעידו בבית דין, לפסול את העדים שיעידו על הקידושים של החבר שלו. למה? הוא רצה לשאת אותה. באו העדים לפני המרשדם ובית דינו, והעידו בפניהם איך שהם ראו בעיניהם שהעדים הללו הם אוכלים שקצים ורמסים והם פסולים לעדות. היה שם איזה תלמיד חכם שהיה שליח מארץ ישראל שראה את ה... הוא גם היה דיין. והוא היה מהצד, שמע את העדים, וביקש מהרשות, מאב בדין, מהגאון, מהמרשדם, שרשה לו, תן לי לחקור את העדים. למה? הוא הבין שהעדים האלה הם עמי הארץ גמורים, ורק הבעל דין שם בפיהם את הדברים שהם העידו. טוב, הוא אמר לאחד העדים, צא החוצה, והתחיל לחקור את העד שנשאר. אמר לו ככה, תגיד לי, איזה שקצים ורמסים אכלו העדים? האם היא בשר שור או כבש? הוא התבלבל, אמר לו, משור. ודאי שזה לא שקצים ולא רמסים. וכמובן, הוא התחיל להתבלבל אחר שהאב בדין, שהדיין מארץ ישראל, המשיך לחקור אותו, ואז נאלץ להודות על האמת. אמר, תשמעו, אני אגיד לכם את האמת. אני והחבר שלי, זה שהגענו לפה,
אנחנו הורגים בגדים, פשוטים, אנשים פשוטים. זה בא, שכר אותנו בעשרה דינרי זהב, שזה המון כסף. ושם בפינו את כל מה שנגיד, מה שיעדנו עכשיו. ומה אנחנו נעשה? אנחנו, מה אנחנו, אנשים טובים, עזבו אותנו, בבקשה, כן, התחילו להתחנן על נפשם. כמובן שביטלו הרבנים את עדותם של שני עדי השקר, המרשדם נשק את החכם שבא מארץ ישראל ואמר לו, ברוך אתה השם, ברוך אתה להשם, שהצלתנו מדין מרומה כזה. אז אנחנו רואים שכמובן צריך חקירות ודרישות של הדיינים, ולהיזהר מזה מאוד חזק וברוך.